אז אנחנו מתחילים עם אורית. אורית, בבקשה. שלום, בוקר טוב לכולם. אני יכולה לעשות שייר? בוקר טוב לכולם. אני אורית מאוניברסיטת תל אביב, והיום אציג לכם מחקר שעשיתי ביחד עם המנחה שלי בדוקטורט, דוקטור ענת כהן, שותפתה למחקר דוקטור אלה ברונשטיין, ושתי דוקטורנטיות נוספות במעבדה שלנו, חגית קבאי ואורית ברות. המחקר שעשינו בעצם הוא מחקר שהתחיל בשנה שעברה, במרץ 2020, שפרצה הקורונה לחיינו. אנחנו התמקדנו בניסיון להסתכל ולבחון את התפיסות של הלומדים לגבי מה שנקרא critical success factors, בעברית גורמים קריטיים להצלחה, בלמידה ברשת, למידה מרחוק, במערכת ההשכלה הגבוהה. זאת אומרת, התחלנו את זה באמת במרץ בשנה שעברה, עם המעבר המסיבי הזה שעשינו כולנו בעקבות מגפת הקורונה, ומה שאני אדווח עליו היום הוא בעצם השלב השני במחקר. השלב הראשון היה במרץ 2020, השלב השני היה בקיץ 2020, בסוף הסמסטר הראשון, ועליו אני אדווח בעצם היום. אז ככה, אז מבחינת הספרות, מה שאנחנו בעצם יצאנו ממנו, הסתכלנו על הספרות הקיימת לגבי גורמים קריטיים להצלחה של למידה מקוונת. יש הרבה ספרות על הדבר הזה, כמובן טרום הקורונה, ואנחנו, כמו שאמרתי, בשלב הראשון במרץ 2020, רצינו לבחון את הדבר הזה בתחילת הקורונה בעצם, באמצעות דווקא גישה איכותנית בתחילת הדרך. שלחנו שאלון איכותני בינתיים רק לסטודנטים באוניברסיטת תל אביב, ואורית ברות וחגית גבאי הובילו מחקר שבעצם מידל את כל המימדים, נקרא לזה dimensions באנגלית, של success factors. אנחנו מצאנו 5 success factors במרץ 2020, שהתמקדו בסטודנטים, במרצים, בתוכן הנלמד, בסביבת הלמידה ובארגון. קראנו לפרמוק הזה DLSD, וזה כרגע נמצא בשיפוט ז'ורנל שאנחנו מקווים שזה יתפרסם מאוד בקרוב. בהמשך הדרך, בקיץ 2020, הבנו שאנחנו רוצים להמשיך לחקור את הדבר הזה יותר לעומק, וגם כבר לפתוח איזה נישה חדשה, להתחיל לבחון האם יש הבדל בין קבוצות שונות שלומדים לגבי התפיסות שלהם על ה-critical success factors ל-online learning. איזה קבוצות? אנחנו הלכנו לקבוצות הבסיסיות די מקובלות בספרות של האקדמיה, של הלמידה, סוציו-אקונומי, האם יש הבדל בין אנשים שמצבם הכלכלי שונה לגבי תפיסות, לגבי הצלחה, לגבי גורמים קריטיים להצלחה של למידה מקוונת, האם יש הבדל בין אנשים שעובדים באופן שונה, במשרה מלאה, בין משרה חלקית למשל, האם יש הבדל בין מתחילים, אנשים שרק נכנסו לאקדמיה, לבין אנשים שכבר יש להם קצת יותר ניסיון בלמידה באקדמיה, והאם יש הבדל בין תחומי למידה באקדמיה. אז זה היה המקום שיצא ממנו, וממנו בעצם נשאבו שתי שאלות המחקר. השאלה הראשונה היא בעצם בהמשך למחקר הראשוני שעשינו במרץ, האיכותני, רצינו להמשיך ו-to zoom in, בסלנג בעברית לחפור, על ה-critical success factors של הלמידה המקוונת. זאת אומרת, יש לנו 5 ממדים שכפי שציינתי חברותיי למעבדה מצאו במחקר הראשוני, ועכשיו אנחנו רצינו להמשיך ולראות איך אפשר לפענח אותם לרמות יותר נמוכות, לתתי ממדים. זאת אומרת, זה החלק הטיפולוגי של המחקר שלנו. אחרי שאנחנו עושים טיפולוגיה, ממדלים את הגורמים הקריטיים, את תתי הממדים, רצינו לראות אם יש באמת הבדלים בין הלומדים השונים, האם יש כאלה שתופסים את האם יש הבדלים בין אנשים, נגיד, ממעמד סוציו-אקונומי, מבחינת התפיסה שלהם של הגורמים הקריטיים להצלחה. אוקיי, אז שאלות המחקר הן באמת בהתאם לכך, מה הם תתי הממדים שנטען למצוא על הפרמוק שלנו, על ה-DLSD הזה, ה-Distance Learning Success Dimensions, מה הם ה-Sub-Dimensions, ועל ה-Sub-Dimensions האלה, האם יש הבדלים בין, על פי המשתנים הבאים, האם יש הבדלים בין אנשים שמעמדם הסוציו-אקונומי שונה, האם יש הבדלים בין אנשים שהם עובדים במשרה מלאה מול אנשים שעובדים במשרות חלקיות או לא עובדים, וכדומה. אוקיי, מבחינה מתודולוגית, אז ביצענו את המחקר כמו שציינתי, קודם כל זה מחקר שני, המחקר הראשוני היה במרץ 2020, המחקר האיכותני, המחקר הכמותי, השלב השני במחקר היה בקיץ 2020, זה היה שאלון סגור שנבנה על הדיימנשנס שמצאנו בשאלון האיכותני, במחקר האיכותני הקודם, פלוס תוספות ששאבנו מהספרות,
והצלחנו להגיע ל-517 סטודנטים באוניברסיטאות ומכללות שונות ברחבי ישראל. לגבי משתני הקבוצות שלנו, קודדנו אותם באופנים הבאים, אקונומיק סטטוס חילקנו ללא טוב, סביר וטוב ומעלה, אמפלוימנט סטטוס חילקנו ללא עובדים, משרה חלקית ועובדים במשרות מלאות, תשימו לב, לא כל כך התעסקנו בשעות עבודה, אלא באיכות העבודה, במה הם מתעסקים, האם זה משרה מלאה כבר או האם זה משרה חלקית, ועוד מעט אני אחזור ותראו גם את החשיבות של זה. מבחינת אקדמיק אקספיריינס גם לא עשינו שנה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, זה לא היה רציף, אלא אנחנו חושבים שיש איזה קאט איכותני בין אנשים שהם פרשמן שנה ראשונה, לבין אנשים שהם מקצועיים יותר, וטרנס שהם שנה שנייה ומעלה, וגם שוב, המשמעות היא שיש לנו חתך איכותי ולא כמותי, כי יש לזה משמעות. והדבר האחרון זה הבדל בין תחומי למידה, אנחנו הלכנו לפילוח של מצד אחד מדעי הרוח והחברה מול מדע, הנדסה ורפואה. אוקיי, אז לגבי שאלת המחקר הראשונה, אני מזכירה לכם, זה בעצם השאלה הטיפולוגית, הקלסיפיקציה. רצינו לקחת את חמשת הממדים שנמצאו במחקר הראשוני, הכתומים האלה, ששייכים ל-DLSD framework, ולפלח אותם לתתי ממדים. מצאנו באמת 10 תתי ממדים, זה הסגולים, כאשר מבחינת סטודנט, ה-critical success factor שמצאנו זה חשיבות של גורם להצלחה, זה הנוחיות הזאת של הפלקסיביליות, הגמישות, הנוחיות, זה ששומרים על רוטינה, זה משהו קצת חדש, כי זה לא היה קודם, הסיפור הזה שאם לא היינו עוברים ללמידה מרחוק, אנשים היו פשוט מפסיקים את הלימודים. דבר נוסף שנתפס אצל הסטודנטים כגורם חשוב בהצלחה, זה אלה שיכלו להתמודד עם הסיפור הזה של הילדים, הילדים בבית וכדומה, זה גם משהו מאוד ייחודי לקורונה, קראנו לזה parental coping ability, תשימו לב, כל הגורמים אצלנו הסגולים, וגם הכתומים, לא, סליחה, רק הסגולים, מנוסחים על דרך החיוב, זאת אומרת, ככל שהגורם גבוה יותר, זה חיובי יותר, כן? אז parental coping ability, מן הסתם, היו הרבה ניסוחים שליליים גם, אבל אנחנו את הציון הפכנו וניסחנו את זה על הכיוון החיובי. לגבי הטיצ'ר, אז מצאנו שני גורמים, יכולות טובות של תקשורת בין מורה לתלמידים, או בין התלמיד לתוכן, יכולות טובות שמורים להתמודד עם הבעיות הטכנו, אנחנו קוראים לזה יכולות טכנו-פדגוגיות. לגבי ה-learning content, תוכן הנלמד, מצאנו 3 פקטורים, אחד דיבר על תהליך הלמידה, תהליך למידה איכותי כגורם הצלחה, שני אחרים דיברו על תרומת חומרי הלמידה או הפורמליים או הלא פורמליים, זאת אומרת, ככל שיש איזושהי, שהציון גבוה יותר, זה אומר שחומרי הלמידה, למשל הלא פורמליים, תורמים להם, או להפך, אולי חומרי הלמידה דווקא הפורמליים היו תרמו להם. לגבי learning environment, אולי הדבר הכי הכי נראה לי נפוץ אצל כולם וברור לכולם, זה הסיפור הזה של מיעוט בבעיות טכניות, שוב, זה מנוסח על החיוב, בדרך כלל ההיגד הרבה פעמים היה שלילי, אז כמובן שמיעוט בבעיות טכניות זה גורם קריטי בהצלחה של הלמידה המקוונת, עוד גורם קריטי בהצלחה של הלמידה המקוונת, זה הסיפור הזה של החיסכון בזמן ובכסף, יעילות במילים אחרות, והממד האחרון שלנו, ממד הארגון, מצאנו פקטור אחד שדיבר על חשיבות של הבהירות של מדיניות הארגון, כל השליחה הזאת של הרקטורים, של החוגים, של המרצים, שליחה של מיילים, הסבר לאנשים מה צריך לעשות, זה נתפס כגורם חשוב וחיובי. אוקיי, רגע. יופי, אז עכשיו להבדלים בין הקבוצות, אז אני אנסה לעשות את זה מהר, כי אני לא יודעת כמה זמן יש לי, אבל בעצם אולי השאלה יותר מעניינת זה האם יש הבדלים בין קבוצות שונות של אנשים לגבי הגורמים השונים. אז בשביל זה ביצענו בעצם על כל 10 התתי ממדים, אנובות או טי-טסטים. לפעמים היו לנו 3 קבוצות, כמו בסטטוס סוציו-אקונומי, ואז עשינו אנובה, לפעמים היו לנו 2 קבוצות, כמו בסוג ה-study area, מדעי הרוח והחברה מול המדעים. אז בכל מקרה... אורית, זה איתמר, רק שתדעי שאת באמצע הזמן, את מבחינת הזמן בסדר. אוקיי. יש לך עוד בערך 6-7 דקות, אז את בסדר. בסדר. אוקיי, אז אני אנסה לתת לכם את התחושה של ההבדל בין הלומדים לגבי ה-critical success factors. בסוציו-אקונומי לא כל כך מפתיע, 8 מתוך 10 הממדים, תתי הממדים, נמצאו כחיובים, חיובי לטובת ה-better socio-economic conditions, בפוסט-טוק שעשינו בטוקי, ראינו שזה המגמה היא בפירוש לטובת אלה שמצבם הכלכלי שפר עליהם, לא מפתיע,
אני פחות אדבר על זה, הדבר הזה רק מחזק את מה שכבר כולם יודעים. אני חושבת שאולי קצת יותר ניואנס כזה שמצאנו מעניין, זה שאני לא רוצה כמובן לזלזל בסטטוס הסוציו-אקונומי, פשוט אני מניחה שזה לא מפתיע באמת אף אחד, זה רק מחזק את, את המצב. לגבי employment status זה משהו מעניין, מצאנו שבאמת גם כאן, 8 מתוך 10 critical success factors, יש מובהקות של הבדלים בין הקבוצות, זה יותר מיקס כבר, אבל עדיין הרוב הולך לטובת הפול טיימרס. עכשיו זה גם כאילו לא מפתיע, כי לכאורה הרבה מדובר בספרות שהאונליין לרנינג הזה הוא נורא נורא טוב לאנשים שעובדים. זה חוסך להם את הזמן, כל הדברים האלה. אבל אני מזכירה לכם שאנחנו לא עשינו לפי שעות עבודה, אנחנו עבדנו לפי איכותנית, זאת אומרת דיברנו על פול טיימרס מול פארטיימרס ומול כאלה שלא עובדים. זאת אומרת שמה שאנחנו חושבים שזה לא העניין פה של שעות העבודה, כי אז יכול להיות שהפארטיימרס היו יוצאים לנו יותר טוב גם מאלה שלא עובדים. אנחנו ראינו שיש הבדל בין פולטיימרס לכאלה שעובדים בפארטיים, או בין פולטיימרס לכאלה שעובדים בפארטיים או בכלל לא עובדים. וממש בשבעה מדדים מתוך העשרה, לטובת הפולטיימרס. ולכן מה שאנחנו, שיש פה אולי עניין לא של שעות עבודה, אלא שיש משהו בעבודות הפולטיים, שזה כבר אנשים נמצאים בעבודות מקצועיות. ויכול להיות שהם רוכשים שם כלים שעוזרים להם להתמודד עם, עם האונליין לרנינג. שתי הקבוצות הנוספות שדיברנו עליהן זה veterans מול experience learners, academic experience, לא כל כך מפתיע, בשישה ממדים שנמצאו מובהקים, 5 מתוכם זה ה-veteran students, מצאו את הדברים יותר חיובי. ה-freshmen כן דיברו בחיוב יותר על ה-informal learning materials, אולי זה בגלל שהם באמת, הם עדיין מחפשים דרכים, איך הם אמורים ללמוד, אין להם את הרגלי הלמידה. אוקיי. הדבר האחרון זה ה-study area, הבדלים בין מדעי החברה והרוח לבין science, פה זה ממש מעורב, מדעי החברה והרוח הדגישו לחיוב את הנושא של קומוניקציה בין המרצים לתלמידים, בהירות של מדיניות הארגון, זה קצת אולי קשור בעניין שברוח וחברה, יכול להיות שיש יותר התייחסות לנושאים האלה של הקשר, של התקשורת, והם גם הדגישו יותר לחיוב את הנושא של היכולות הטכנופדגוגית של המרצים, שזה, אני חושבת, קשור בעניין שהמעבר מרחוק, ללמידה מרחוק במדעים, הסיפור הזה של הלוח החכם, כל הדברים שדרושים במתמטיקה, בפיזיקה, זה דרש קצת יותר קפיצה אולי, ולכן יכול להיות שבמדעי החברה, מדעי הרוח, היה פחות בעיות בסיפור הזה של ההתמודדויות של המרצים. לעומת זאת, המדעים וההנדסה יותר דיברו לחיוב על העניין של תרומת החומרים הלא פורמליים, שזה יכול להיות קשור באמת, אולי בגלל הסיפור של בתחילת הדרך למרצים היה יותר בעיות עם הלוח החכם, ועוד כל מיני בעיות טכניות, ועוד משהו שלדעתי הוא בעיקר קשור בג'נדר ובגיל, הפרנטל קופינביליטי היה יותר גבוה בסיינס, אני חושבת שיש פה משתנה מתערב, אני לא הייתי מתייחסת לזה כל כך, לא בדקנו את זה בכל מקרה. זהו, אז אני אסכם. אז קודם כל, מבחינת השאלה הראשונה, שאלת הקלסיפיקציה של ה-critical success factors, אז בהשוואה למה שהיה לפני הקורונה, אולי הדבר המרכזי שאני רוצה להדגיש, זה שלפני הקורונה, מחקרי ה-critical success factors בנו את התתי מימדים שלהם על סמך הספרות. הבוטום ליין, אני חושבת שאצלנו זה, אנחנו בנינו את זה לא רק על סמך הספרות, אלא הלכנו לשטח במרץ 2020, וניסינו להצמיח מהשטח גורמי הצלחה, לא רק מהספרות. אז היה גם מה שנקרא קצת כזה field study, ולא רק הסתכלנו על הספרות וחיפשנו גורמים ושמנו בשאלות. כמובן שדבר נוסף ייחודי קצת למחקר שלנו, שהוא כבר מתייחס לקורונה, זאת אומרת ספרות טרום קורונה של critical success factor היא טרום קורונה, והמחקר שלנו כבר הביא את הסטינג המיוחד של הקורונה, לעניין. אז מה זה אומר? זה אומר שיכול להיות שיש תתי ממדים שיופיעו במחקר שלנו, ולא בטוח שהם יופיעו בהמשך, צריך אולי להתייחס אליהם בצורה אחרת, אני לא יודעת, אבל אני הדגשתי את התתי ממדים האלה, למשל parental copyability, זה משהו שעלה מאוד בתקופת הקורונה, כי היה סגר ואנשים היו בתוך הבתים וגם עבדו, אני לא יודעת באיזה מידה הדבר הזה השתלב במחקרים של critical success factor אחרי הסיטואציה המטרפת הזאת שעברה עליהם. דבר נוסף למשל organization and policy clarity, זה ברור, זה חשוב להתייחס לזה, אבל שוב, המעבר החד הזה שפתאום כולם הלכו הביתה, לא היה הכנה, הכל היה משובש, שם דגש על הדבר הזה. אז מה שאני בסך הכל אומרת,
תתי ממדים שהוספנו ל-Critical Success Factors, צריך להסתכל עליהם שוב מתוך הסטינג המיוחד של הלמידה המקוונת בתקופת הקורונה. לגבי ההבדלים... אורית, יש לך דקה לסיום. בסדר. לגבי ההבדלים בין קבוצות הלומדים, אני כבר הסברתי שוב, שום דבר לא הפתיע, סטטוס סוציו-אקונומי היה לטובת הסוציו-אקונומי, פול-טיימרס עברו את ה-non-full-timers ואת ה-part-timers, כנראה יכול להיות שהם רוכשים כלי עבודה בעבודות שהם נמצאים בהם, וטרנס ברוב הדברים עושים יותר מפרשמן, מדווחים יותר חיובים מפרשמן, ומעורב, הדברים הם מעורבים כשאנחנו בוחנים תחומי למידה שונים. אני אסיים בזה שאני אגיד, שלגבי מחקרי המשך, אין מבחינת מחקר ואין מבחינת פרקטית, אולי הדבר המרכזי שאנחנו רוצות את הצוות שלנו להדגיש זה, שאנחנו חושבות שזה מאוד חשוב going forward בכל מחקר ובכל פרקטיקה שעושים לגבי למידה מקוונת וספציפית לגבי critical success factors, מציעים להסתכל על הדברים מתוך פרספקטיבה של קבוצות. הרבה מחקרים מתייחסים לדבר הזה מתוך הפרספקטיבה הכוללת, ואנחנו פשוט רוצות להדגיש יותר ויותר את הנושא הזה של בחינת למידה מקוונת וספציפית critical success factors, מתוך התבוננות, מתוך משקפיים של קבוצות. אנחנו בחרנו קבוצות שהן מאוד טיפיקליות בכל academic setting, סוציו-אקונומי, תחומי למידה, veterans מול experience, וברח רגע הרביעי, אבל אנחנו טוענות שכל מקום יכול להדגיש לעצמו דברים שחשובים לו, למשל גם בארץ יש אנשים שלומדים באוניברסיטות שעברית אינה שפת אימם, language of instruction, זה גורם מאוד חשוב שכדאי גם אותו להפריד בין קבוצות שונות של אנשים, לא רק בישראל, אני מאמינה שבהרבה מקומות בעולם. אז זהו, אז אני רוצה שוב להדגיש, למידה מקוונת, critical success factors, כדאי לבחון את זה מתוך פרספקטיבה של קבוצות, ואני רוצה להודות לכם, ואני אעשה stop sharing, ואם למישהו, תודה. תודה רבה, תודה אורית, באמת מחקר מרתק. critical success factors, אני חושב שבאמת נושא של מדידה חשוב בכל תחום, בטח גם בדבר הזה. דקה או שתיים לשאלות, מישהו רוצה לשאול, להעיר? האם הייתה התייחסות למגזר? יכול להיות שיש לכם נתונים שאתם לא הראיתם, אם את יכולה להתייחס לזה קצת. את מדברת לדוברי ערבית ודוברי עברית? כן, כן. אז קודם כל לא הייתה התייחסות, אנחנו, לא במחקר הזה, אנחנו ניסינו להתייחס לזה קצת במחקר איכותני אחר שעשינו על דאטה אחר, שנאסף בתחילת התקופה, ניסינו להראות שלא מבחינה מגזרית, מבחינה שפתית, בעיות שעשויות לצוף, סתם, אני אתן לך כמה דוגמאות, כן? אפילו השיבושים הקלים האלה של הווידאו, של הרצף השמיעתי, כמו שהיה לנו בתחילת הסשן פה, אנחנו העלינו את הסברה של אנשים ששפת אימם היא לא שפת הלמידה, זה עשוי, אנחנו משלימות בראש שלנו, כי עברית היא שפת האם שלנו, יכולות להשלים, והעלינו למשל סברה שמי שאינו, שפת הלמידה אינה שפת אימו, יהיה לו יותר קשה לעשות השלמה, אז אומנם לא במחקר הזה, אבל במחקר אחר שעשינו על דאטה נוסף, כן העלינו את הסברות, אבל לא בדקנו את זה באמת מבחינה כמותית, זה בעצם היה מתוך הנתונים האיכותנים, העלינו את ההשערות האלה בצורה לטנטית, לא בצורה באמת אקספליסיטלי ששלנו, שבחרנו אנשים דוברי עברית ודוברי ערבית למשל, ואיך הם התמודדו עם זה. אני חושבת שזה יכול להיות מאוד מעניין אגב. תודה. אוקיי. יופי, תודה רבה, תודה אורית ותודה על השאלה של רוזה. אנחנו לפי הזמן צריכים לעבור להרצאה הבאה. אופרה מהאוניברסיטה הפתוחה, כבר הצגתי אותך. לאן אנחנו הולכים מכאן, נכון? מגמות בהשכלה גבוהה, אופרה בבקשה. נכון, וזה אופרה, אז תודה איתמה. אופרה, סליחה. שנייה, הכל בסטוב, הכל בטוב, הנה אני מדגישה, אני שנייה משתפת איתכם מסך ואתם תגידו אם אתם רואים את המסך הנכון, רגע. רגע, חכו דקה. רואים את תצוגה טובה? תעשו לי ככה שאני אדע שאתם איתי. כן, כן. יש. מעולה.
אז טוב, היי, נעים מאוד, אני אופרה, אופרה נמן, אני כאן מהאוניברסיטה הפתוחה, מהאולפנים שלנו, אפילו משדרת, ואני רציתי ב-15 דקות, אולי 18 דקות, אני מאוד אשתדל, אני אדבר מהר, רציתי לספר לכם קצת על מגמות בולטות שיש לנו בהשכלה הגבוהה, ואני אתחיל דווקא ממשהו שקצת יוריד לעניין הזה, ואני אגיד שאני מקווה, או אני מאמינה, שרוב המגמות כאן לא יפתיעו אתכם בכלל. אספתי את 10 המגמות מהתעסקות בכל הדוחות המרכזיים של גרטנר ושל הורייזן ושל הפורומים העולמיים השונים ושל כל מיני מאמרים בתחום מהשנתיים האחרונות, קורונה ופוסט קורונה, ועדיין אני מניחה שרוב המגמות כאן לא יפתיעו אתכם מאוד. אז למה בכל זאת כדאי לכן להקשיב לי? קודם כל בגלל שבאמת אנחנו ראינו שבשנה שנתיים האחרונות יש ככה התעצמות של המגמות האלה, וגם מגמות שהיו 10-20 שנה האחרונות ככה משמעותיות, הן נהיות הרבה יותר משמעותיות עכשיו, גם בגלל שאספתי לכם 10 אז זה נורא נוח וקל, וגם בגלל שאני אנסה ואני מזמינה גם אתכן ואתכם, להתייחס ספציפית לאיך זה יכול להיות רלוונטי לנו בהשכלה הגבוהה. עכשיו רק תסתכלו על המגמות האלה ותראו אם הן מעניינות, איפה פוגשות אתכם או אתכן בארגון שלכם, איפה אפשר והייתם רוצים לקדם אותם ולא, איפה לא. זאת בעצם בחירה שלכם, אבל חשוב מאוד להיות מודעות להם. אז זה השלב הראשון. אז לפני שאני מתחילה עם 10 המגמות, עוד טיזר קטן, שתי הנחות יסוד שהן מאוד חשובות בעיניי. האחת, הנחת היסוד הראשונה היא שאנחנו חלק מאקוסיסטם רחב יותר. שוב, לא מפתיע, אבל צריך לזכור את זה, to bear it in mind כל הזמן, כשאנחנו חושבות על העולם של ההשכלה הגבוהה, הוא לא חי בחלל ריק, הוא חלק מהעולם כולו, ראינו את זה מאוד חזק בתקופת הקורונה ובכל מה שקורה בשינויים גלובליים, אבל הוא גם מושפע משינויים כלכליים ושינויים פוליטיים ומיליון היבטים שאנחנו חייבות וחייבים להיות קשובות אליהם בזמן שאנחנו מתכננים אסטרטגית דברים בארגון שלנו. ההנחה השנייה היא, וזאת הנחה שהיא מתעצמת מאוד בשנים האחרונות, ותכף אני אדבר גם על שני ספרים בעברית של חוקרים ישראלים שדיברו עליהם, וזה העניין שהזמן שלנו הוא סופר קצר. ה-wifim, time is money, what in it for me, זה בדיוק השאלות שאתן שואלות עכשיו אותי בהרצאה, למה כדאי להקשיב לך, וגם הסטודנטים והסטודנטיות שלנו שואלים אותנו כל הזמן, למה כדאי לי להשקיע עכשיו בתואר? למה כדאי לי לשלם את הכסף להשקיע את ה-3-4 שנים? What's in it for me? הביטויים של זה, אני כתבתי על זה כאן, higher ed ROI, return of investment, בעצם מה התשואה שלי מהדבר הזה, אבל זה לא רק עניין כלכלי, אלא זה גם עניין של למה זה משתלם לי, למה כדאי לי, עם מה אני יוצאת החוצה, שלא יכולתי להיכנס איתו בהתחלה. עכשיו, הנושא הזה הוא עם הרבה מאוד ביקורת, לפחות מצד חוקרים בעולם כולו, וגם בישראל, יש שני ספרים שיצאו בשנתיים שלוש האחרונות, האחד הוא הספר של שני חוקרים בשם עוז אלמוג ותמר אלמוג, ששניהם כתבו על כל שקרי האקדמיה, אולי קראתם את זה במקרה, שמדברים על הפסדה של האקדמיה, אבל איך המוסד הזה הוא כבר עומד לאבד מכינו והאם הוא שורד, ועוד ספר של תלשיר וקץ שכתבו על המגדלור או מגדל שן של האקדמיה. האקדמיה נתפסת כמאוד מאוד מאוד מנותקת מהתעשייה, מהשטח, וככל שזה מתנתק יותר, ה-ROI שלנו נהיה פחות. ולכן כל הזמן אנחנו צריכות לשאול את עצמנו, מה בעצם, what's in it for the students? מה אנחנו עוזרים, איך אנחנו עוזרים להם להתקדם? אלה שתי הנחות יסוד שיושבות בבסיס המגמות, והנה אנחנו מתחילות במגמות. מגמה ראשונה, אף אחד לא מופתע כאן, לא מופתע, distance learning. אוקיי, זאת מגמה שכבר שנים קיימת, ובשנתיים האחרונות סברה תאוצה גדולה. מה השתנה בשנתיים האחרונות? המילים, הבאזוורד שנכנסו, אם יש לנו הייפלקס והייבריד ובלנדד ובלנדד כזה ובלנדד אחר, אבל בעצם התמהילים השונים שכל מוסד לקח לעצמו ואמר, אצלנו הסטודנטים יכולים גם לבוא לכיתה, גם לבוא משם, גם לראות במהירות כפולה, גם לראות וזה, וכל הדברים האלה, תמהילים שונים של דברים שכבר הכרנו בעבר. מה עוד חשוב לזכור לגבי זה? שהמפגש הוא לא חזות הכל. היה הרבה מאוד דגש והרבה מאוד התייחסות לנושא של המפגש עצמו, של הזום, הזום, הוויבקס, הטימס, whatever you use, אבל המפגש הוא לא חזות הכל. כל התהליך האסינכרוני של הלמידה, וכל התמיכה שלנו כ-instructional designers, וכאנשים שבונים את הקורס, הוא צריך לקבל איזשהו ערך מוסף, כשאנחנו מייצרים חשיבה של למידה מרחוק. אז החשיבה כאן צריכה להיות, המפגש הוא חשוב, אבל כל מה שקורה במסביב, חייב להיות תומך למידה, ולעודד את הלמידה של הסטודנטים, כי הם לא באים רק למפגש עצמו, ואנחנו כבר לא יכולים לעשות copy-paste, וראינו את זה טוב מאוד בקורונה, אי אפשר לקחת שיעור של שלוש שעות שעובד נפלא בכיתה, ולהעביר אותו לזום והכל יהיה מעולה,
אנשים יש להם תחרות על הקשב, ואנחנו לא יכולים לשמור את זה. אז זה צריך לזכור כל הזמן את העניין הזה, שלא משנה באיזה תמהיל הארגון שלכן בוחר, אנחנו צריכים כל הזמן לזכור את הסיפור ההוליסטי יותר של הלמידה, ולראות איפה זה מתאים והולך עם הלומדות והלומדים שלנו. המגמה השנייה, פרסונליזציה. אוקיי, גם כאן משהו שאני מניחה שלכולכם יש. היום יש לנו איסוף של מידע, המידע נאסף בכל אלה מה שאתם עובדים איתה, בין אם זה מודל או אדקס, או כאן, לא משנה מה אתם עובדים איתו, יש מידע. המידע הזה נאסף. אגב, הוא נאסף לא רק ב-LMS'ים, הוא נאסף גם בכל המערכות האחרות שאנחנו מתקשרות איתם, בבנק, בקופת חולים, בווייז, המידע נאסף, אוקיי? אפשר להשתמש בו ואפשר לא. אני ממליצה בחום, כן, להשתמש במידע הזה. איך אפשר להשתמש במידע הזה שנאסף? אנחנו יכולים לקחת אותו ולעשות כל מיני התערבויות פדגוגיות לטובת הלומדות והלומדים שלנו. אנחנו יכולים לחשוב איפה החומר הוא פחות רלוונטי או יותר רלוונטי על סמך הכניסות של משתמשים, של סטודנטים וסטודנטיות לסביבת הלמידה המקוונת. אנחנו יכולים לבחון את התכנים השונים דרך נתונים אמיתיים שמהם אפשר ללמוד ולאבד אותם. נכון שברוב ה למסים, הברירת מחדל היא שהדוחות נראים לא משהו, אני מודה. עכשיו במקביל אליי יש מושב שמדבר בדיוק על אנליטיקות למידה אצלנו באוניברסיטה פתוחה, ואצלנו זה באמת קצת יותר מעוצב, יפה ויותר נוח, אבל גם אם זה לא מאוד נוח, קחו, תייצאו לאקסל, תעשו את הדברים שצריך בשביל לאבד את הנתונים האלה ותשתמשו בהם כדי לייצר איזשהו ערך מוסף ללומד וללומדת הספציפיים, לעשות איזשהו מסלול אחר, איזושהי פרסונליזציה שיכולה להתאים את עצמה ללומדים. יש לנו גם היום טכנולוגיות שאני אדבר עליהן טיפה בהמשך, שהן יותר לומדות את הלומדים, ה-Adaptive Learning Technology, וזה משהו שאומר שהביג דאטה הוא כבר לא יכול להישאר מחוץ להשכלה הגבוהה. המגמה השלישית, מדברת על המעבר למיומנויות, ולא סתם מיומנויות, אלא מיומנויות רכות. אז זה לא סוד שהעידן הנוכחי הוא עידן שיש בו את כל הידע בעולם, הסטודנטים בלחיצת כפתור יכולים לקבל כל מידע שהם רוצים. אז מה הערך המוסף? אני חוזרת ל-ROI. למה חשוב להם לבוא אלינו למפגש? למה חשוב להם להירשם אצלנו למוסד שלנו? אנחנו חייבים לתת להם, כבר בתכנון הקורס, לא רק בהוראה, כבר בתכנון התכנים של הקורס, לחשוב איך אנחנו נותנים, שמים דגש על המיומנויות עצמם, ולא רק המיומנויות של החומר, המטה-קוגניציה או המיומנויות השונות שבתוך הידע, של ההבנה, של האנליזה, של ההשוואה, אלא גם מיומנויות רכות יותר שהם ידרשו אליהם אחר כך בעולם של התעסוקה שלהם, כשהם יצאו החוצה, איפה שהם לא יעבדו. הם ידרשו לעבודת צוות, הם ידרשו לחשיבה יצירתית וליוזמה, הם ידרשו לפתור בעיות אמיתיות בשטח, הם ידרשו ליצירתיות, וכל ההיבטים האלה, כדאי מאוד שאנחנו כמוסדות לימוד, אנחנו מחויבים אפילו מבחינה ערכית בעיניי, להציג את הדברים האלה לסטודנטים ולהתנסות איתם בדברים האלה. כי אם הם לא ילמדו את זה אצלנו, הם יצטרכו לעשות את זה פעם ראשונה כשהם מגיעים לעבודה, להתנסות פעם ראשונה בעבודת צוות. אז אנחנו כבר צריכות בשלב הזה שאנחנו מתכננות את הקורס, להוסיף את זה לרכיבים ולאתגרים שיש לנו בתוך הערכה ובתוך התרגולים עם הסטודנטיות והסטודנטים. Soft skills גם הכינו אותם, כמו שאמרתי, לעולם האמיתי של אחר כך. המגמה הרביעית שאני רוצה לדבר עליה, היא המגמה של החוויה ההתנסותית. עכשיו גם כאן, אני לא מחדשת דבר, זה ידוע שלהתנסות בלמידה זה הדבר הכי חשוב. כשאני מתנסה, כשאני עושה איזשהו תרגול, כולכן עכשיו תחשבו רגע, תנסו להיזכר אחורה בזמן, בהתנסות שהייתה לכם בתיכון, אוקיי? או בבית הספר, שהייתה לכם איזושהי התנסות, ועד היום אתם זוכרים אותה, אין מה לומר. כשאנחנו מתנסים במשהו, אנחנו לומדים אותו הכי טוב, אנחנו מבינים אותו לעומק, אנחנו רואים את האתגרים שבו, ואנחנו גם זוכרים וזוכרות הכי טוב אחר כך. אז התנסות היא must, בלמידה, אבל מה נוסף בשנה, שנתיים האחרונות? כל ההיבטים הטכנולוגיים שמעצימים את היכולת שלנו להתנסות גם כשאנחנו לומדים מרחוק. יש הרבה דיבור על immersive learning, על איך אנחנו בעצם שקועים ומאפשרים לסטודנטים ולסטודנטיות שלנו להיות immersed, כאילו ממש ככה שקועים וצוללים בתוך התהליך הלמידה. זה יכול לבוא לידי ביטוי בהתנסויות שהן פרקטיות. אני מלמדת משפטים, אני יכולה לשלוח את הסטודנטים או לבוא איתם לאולם דיונים ולשמוע ולראות איך הדברים מתרחשים ולא רק לכתוב כתבי טענות, אבל זה יכול להיות גם מהבית שלהם, במרחבים פיזיטליים שאנחנו מכירים, בגלריות, שהיום כמעט כל הגלריות וכל המקומות, כל המוזיאונים הנחשבים מציגים כל מיני סיורים שאני יכולה לחוות איתם. אני מציעה גם לצאת למרחב הפיזי, אבל גם באונליין, ובכל מיני טכנולוגיות שמאפשרות לנו לדמות את החוויה כמה שיותר קרוב לחוויה ההתנסותית בשטח. אני רואה כאן שאלה, אוקיי. Network Learning, זאת המגמה החמישית שלי, וגם כאן זאת מגמה שהיא חלק מהאקוסיסטם הרחב יותר. היום
כל מי שתדברו איתו בעולם הניהול או בעולם התעסוקה, יגיד לכם שאין יותר את התפיסה המאוד מיושנת, שלא לומר פטריארכלית, שלא לומר לא קיימת יותר, אני מקווה, של הפירמידה. אין בעל ידע אחד או מישהו שנמצא למעלה, והוא מוביל את הידע לכולם, וכולם למטה לא מבינים ורק מקשיבים, וככה נעשה ונשמע. יש לנו היום תפיסה הרבה יותר רשתית, גם בניהול, גם בתעשייה, אבל גם בלמידה. התפיסה הרשתית של הלמידה אומרת שאני כמרצה, אני לא באה עם הידע. אני באה עם ידע כמובן, ויש לי ידע להנחיל, אבל אני לא בלעדית בידע הזה. ואני לא יכולה לבוא טופ דאון לסטודנטים ולסטודנטיות שלי ולחשוב שרק אני אנחיל להם את הידע. אני חייבת לדעת שהידע הזה הוא כמו רשת, ובכל המקומות הוא משהו מעגלי הרבה יותר, ובכל המקומות אני אוכל למצוא ידע שלא יכולתי לראות מהמיקום שלי ספציפית, אבל ממיקום אחר מישהו יכול להציף לי אותו. מדברים היום הרבה על אינקלוסיב, על זה שאנחנו צריכים לייצר מרחב שהוא הרבה יותר מאפשר לעוד ועוד ביטויים של לאומים, מגזרים, ג'נדר, כל הדברים האלה צריכים לבוא לידי ביטוי, ובשביל שהם יתאפשרו אנחנו צריכים לשמוע את הסטודנטיות והסטודנטים שלנו במרחבים השונים. אז אנחנו צריכות כמרצות ומרצים בעצם לא להיות רק המרצים בעלי הידע, אלא גם סוג של פסיליטייטורס. אנחנו מתווכים את הידע, אנחנו מייצרים ידע קולברוטיבי ביחד עם הסטודנטים והסטודנטיות שלנו, שיכולים ביחד לעזור לנו לבנות את הידע. אפשר לעשות את הדברים האלה על ידי תרגילים שיתופיים, אפשר לעשות את הדברים האלה על ידי שיח שיתופי שמזמין מראש בצורה לא ככה מאוד מזמינה ומאוד רכה ולא שיפוטית את הסטודנטים והסטודנטיות להשפיע ולהביע דעה ולייצר בעצמם יש מאין. אני חושבת שהכי יעזור אם נכניס את זה לתהליכי הערכה שלנו, ואז בתוך תהליך הערכה, אם זה מסט שסטודנטים נדרשים לייצר ידע ותוכן מעצמם, הם מתנסים, וגם החוויה היא אחרת לגמרי, וזה קורס שבנינו ביחד. אופרה, טוב, יש לך אופרה, שלוש דקות לסיום. יש לי, כן, אני רואה 3.5 דקות, אבל בסדר, אני לא אהיה קטנונית, אני ארוץ מהר. אני לא יכולה לא לדבר על המגמה, על הטרנד הידוע של AI, אי אפשר לדבר היום על שום דבר בלי artificial intelligence, או VR, או AR, או כל ה-augmented reality, virtual reality. אז העולמות האלה קיימים הרבה מאוד שנים, הם מתחילים עכשיו קצת לפגוש את ההשכלה הגבוהה. אנחנו דיברנו קצת קודם על Adaptive Learning Technology. היום אנחנו יכולים בכל מיני המערכות לייצר מערכת שמגיבה ללומדים ולומדת אותם. זאת אומרת שהיא מתפתחת ביחד עם התגובות של הלומדים בתוך סביבת הלמידה, בהיבטים האסינכרונים שהם עושים בתוך סביבת הלמידה. ואז אם אני רואה שסטודנטית, למשל, עונה על דברים מסוימים בצורה מסוימת, אני כבר אוכל, כמובן שמי שמפתח את זה קודם זה האנשים, אבל התוכנה יכולה, האלגוריתם יכול לחשב כבר ולראות איפה סטודנטים נכשלים או איפה סטודנטית מסוימת לא מצליחה, ולהציע לה מראש מתוך הארסנל של דברים שיצרנו את הדברים הרלוונטיים אליה, של מה שהיא צריכה או מה שהוא צריך. אם יש מיומנות שאני רואה שנופלים בתמיד, אז אני יכולה להציע בעצם כמה מסלולים מתוך הידע שיש לי. זה כמובן מחייב אותי לפתח הרבה יותר כיוצר את התוכן, אבל אז אני מתאימה ללומדים וללומדות שונים את המיומנות ואת הידע שהם נדרשים לו. המגמה השביעית, התחלתי לדבר עליה קודם, והנה היא כאן, האקדמיה חייבת להיכנס יותר לעולם התעשייה ולעולם התעסוקה ולעולם של אחר כך. בעצם הסטודנטים עוד פעם חוזרים לשאול את עצמם, למה כדאי לי לעשות תואר? במיוחד בעולם שלנו, כשברוב המדינות המפותחות, קרוב ל-50% מהבוגרים הם כבר בעלי תואר ראשון. אז מה הערך המוסף? מה added value? ה-added value שאנחנו יכולים להציע זה לתפור יותר טוב בתוכניות הלימוד שאנחנו מפתחות, בקורסים שאנחנו מפתחים, לתפור יותר טוב את החיבורים עם השטח. אז דיברנו על זה קודם עם ה-experiential, אבל זה לא רק. חיבורים אמיתיים ממקומות תעסוקה, שדואינג במקומות של עבודה, שנרצה שסטודנטים יפגשו את העולם האמיתי שהם יפגשו אחר כך, אולי הם בחרו לא נכון בלימודים, אולי חבל שילמדו 4 שנים כדי לגלות שזה בעצם לא מה שהם רצו, שיקירו יותר טוב, בוטקאבס, מאצ'ינג שאנחנו יכולים לעשות, לעשות איזשהו תיאום בין המקומות התעשייה והתעסוקה לבין הלימודים, חשוב לתפור תוכניות כאלה, וזה מוביל אותי למגמה השמינית שהיא בעצם מחייבת אותנו בעצם, החשיבה הזאת, גם לחשוב על מודלים אלטרנטיביים ללמידה. מודלים אלטרנטיביים ללמידה במובן הזה שזה לא הכל תואר. אולי התואר הוא נאנו-דגרי, כמו שיש בהרבה מאוד, בכל ה-Ivy League בארצות הברית, יש לנו כבר נאנו-דגריז, יש לנו תוכניות הכשרה, יש לנו תוכניות שמותאמות יותר לתוכן שהוא נדרש על ידי הצורך המסוים של התעשייה או של תעסוקה בשטח, וזה מאוד חשוב לנו לקחת בחשבון את כל המודלים האלה שאנחנו מפתחים, ולא להישאר בדיוק באותו מקום שאנחנו רגילים אליו, של התואר הרגיל, מלא עם הערכה רגילה, מודלים אלטרנטיביים גם לתהליך הערכה.
המגמה התשיעית, הטרנד התשיעי הוא חשוב מאוד, היבטים רגשיים הם משהו שלא צריך לדבר עליו כאן, אני מניחה, הוא לוקח את האקסטרה מייל, במיוחד כשמדברים על, על מצבי קיצון כמו שהיו לנו עכשיו, מלחמה, מגפה עולמית וכן הלאה, היבטים רגשיים הם המאסט ללמידה, אבל אי אפשר להתקדם איתם כשעוד חושבים על למידה מרחוק, בלי לתת את הבסיס הזה שסטודנטים הרגישו בטוחים, בטוחים בלמידה. אפשר לייצר איזושהי סביבה תומכת לסטודנטים, אפשר לייצר מפגש ליד המפגש או לפני המפגש, שמאפשר להם קצת לבטא את הרגשות שלהם. אצלנו באוניברסיטה עשו את זה, וזה בהחלט צלח, וזה עזר לסטודנטים, והיום הדיבור על ה-well-being, שוב, כחלק מאקוסיסטם רחב יותר, בגלל הטשטוש של הגבולות בין העבודה לבית, ללימודים, אנחנו חייבים לקחת בחשבון גם את ה-well-being הזה של הסטודנטים. וזה מוביל אותי למגמה האחרונה, המגמה האחרונה, ה-LLL, Lifelong Learners. אנחנו לומדים, עכשיו נדרשים גם ללמוד בכל שלב שלנו בחיים. זה לא יותר תואר ואז 30 שנה אני בתעשייה ולא עובדת יותר ולא לומדת יותר. אנחנו חייבות להמציא את עצמנו כל הזמן מחדש, למצוא כישורים חדשים. אני עוד לא יודעת עכשיו מה הילדה שלי תלמד ומה היא תעשה אחר כך כשהיא תהיה גדולה יותר, בגלל שכבר עכשיו בדוח עבודות העתיד יש כל מיני עבודות שאני אפילו לא מכירה ועוד לא יכולה להכשיר אליהם. בגלל שהלומדים שלנו לומדים כל הזמן, אנחנו חייבות וחייבים לחשוב על זה שאנחנו פוגשים אותם בצמתים שונים בחיים שלהם, ולכן לא כולם, הם לא מקשה אחת. חלקם צריכים את התואר למשהו, חלקם כבר לומדים להשערה, חלקם עכשיו בפנסיה ויש להם הזדמנות, חלקם צריכים רק הכשרה קצרה לטובת הלמידה, וצריך לקחת את, את זה בחשבון של קהל היעד שלנו, ואיך אנחנו מפתחות עבורם ומלמדות אותם בצורה טובה יותר. אז תודה רבה רבה לכם על ההקשבה, אני חושבת שכמעט עמדתי בזמנים בדקה, סליחה איתמר על הדקה שגזלתי, לא, זה בסדר, זה היה מאוד מאוד מעניין, חיכיתי לטריפל אל בסוף והבאת אותו גם, את ה-Lifelong Learner, ובאמת זה היה מעולה. שאלה, סקירה מדהימה וניתוח מדהים באמת של המצב, יש, אני אתן זמן לשאלה אחת, כי אני חושב שזה חשוב האינטראקציה, אז בבקשה, הערה או שאלה, או הערה באלף. אוקיי. אפשר לשאול? כן, ניצה. כן. אופרה, את מגיעה מאוניברסיטה שבאמת התחילה בעצם, נבנתה לבסיס הזה של חומרי לימוד וכו'. איך את רואה את הייחודיות היום של הפתוחה דווקא לאור מה שאת הצבעת, על כל השינויים שחיים? האם אנחנו רואים, אנחנו רואים את כל האוניברסיטאות הולכות לכיוון של האוניברסיטה הפתוחה, אבל איך את רואה את התקשורת או את השיח הזה בין מה שהאוניברסיטה הפתוחה מביאה ומציעה לבין שאר המוסדות? תודה רבה על השאלה ניצה. אני חושבת שבעצם לכל מוסד עדיין יש איזשהו יתרון יחסי שהוא מייצר עבור עצמו. אז אני חושבת שגם באוניברסיטה הפתוחה יש דברים שהיא מציעה היום, אנחנו מציעות הרבה מגוון של פלטפורמות ללמידה, יש לנו אנליטיקות למידה מאוד מתקדמות, אנחנו מפתחים את הקורסים אין-האוס, מה שמאפשר לנו קצת יותר גמישות ממוסדות אחרים לפעמים, וכמובן יש לנו כמה ורסיות בכל קורס, כי אצלנו קורס הוא עם הרבה מאוד לומדות ולומדים, אז יש הרבה קבוצות, אז מי שרוצה ללמוד פיזית ומי שרוצה מרחוק וכן הלאה. אבל אני עדיין חושבת שאת סופר צודקת במובן הזה שאסור לנו לשקוט על השמרים. אנחנו כולנו, ואגב, לא רק האוניברסיטה הפתוחה, כל אחת ואחד מאיתנו כאן מהמוסד שממנו אתם מגיעות ומגיעים, צריך כל הזמן לחשוב מה added value, מה אנחנו מביאים שאחרים לא מביאים. אולי אצלנו זה דווקא החיבור הרגשי וזה שיש אצלנו מקום מאוד קטן, שכולם יכולים לבוא ולהיפגש בקמפוס דווקא, אולי זה הערך המוסף. אולי אצלנו קל להתקבל, אבל אז אחר כך אנחנו עוזרים עם כל מיני מיומנויות. אולי אנחנו עוזרים להם להתקבל אחר כך בתעשייה ולהיכנס. זה לא משנה מה יהיה הדבר הזה, אבל אני בטוחה שעל השולחנות עכשיו האסטרטגיים בכל המוסדות לימוד, השאלה הזאת צריכה להיות על השולחן. מה הערך המוסף שאנחנו מביאים ואיפה היתרון? יפה. ניצה, תודה על השאלה, ואופרה, תודה על התשובה המצוינת. באמת כולם מחפשים עכשיו את המודל. מה המודל הנכון? הדברים מתשתשים, ההבדלים מתשתשים. זהו, אנחנו נעבור לתודה, ואנחנו נעבור להרצאה הבאה, ענת סורוקה, מאוניברסיטת תל אביב, על ההתארגנות בשעת חירום, בהיבט של, מהזווית של הניסיון של האוניברסיטה בתל אביב, בבקשה. אוקיי, סטאדי שלנו. אני אחזור אליכם עוד רגע, אבל אני אתן לטל המוסרטת להציג את הנושא בווידאו קצר. We
We are living in a VUCA world where volatility, uncertainty, complexity, and ambiguity is our new reality. Everything is moving fast and has global impact. The world must adapt quickly and turn challenges into opportunities. And these sort of challenges was just around the corner. Hello, my name is Tal Sofer from Tel Aviv University. I'm a senior faculty member at the School of Education, heading the units for digital pedagogy and technology and society foresight. Beginning of January 2020, not so long ago, the first signal of the pandemic started to arise. The first patients arrived in America, Europe, and the rest of the world. The New York Times published deadly mystery virus reported in two new Chinese cities and South Korea. From this point forward, COVID-19 spread quickly and globally. It had a significant impact on our daily life. The need for social isolation measures and the non-contact in our interpersonal interactions have created a new and challenging reality for society, which has far-reaching implications for personal, social, business, and educational conduct. The education system has found itself facing a new reality almost overnight, whereas the majority of the countries has announced a temporary closure of schools as well as universities, which had an immediate impact on more than 91% of students and teachers worldwide. In this situation, when 1.6 billion students in 189 countries are unable to reach their educational institutions, solutions for emergency remote teaching were needed in order to maintain the day-to-day learning routine as much as possible and allow students to continue and complete their studies. It is important to mention that emergency remote teaching is different from routine online teaching. It is a temporary change in teaching methods caused by a crisis and attempt to integrate solutions that were pre-planned and integrate this into online teaching. Therefore, the time for preparation is limited, as well as the training of the staff. While online learning is not a new phenomenon, more than two decades old, and the penetration of novel technology, specifically ICT technology, into teaching and learning in the higher education system is growing rapidly during the years, with a total investment of around $90 billion in the year of 2019, still, most of the learning takes place traditionally, frontally, in classroom. And in this context, many lecturers were forced to jump into the water. With limited experience and no prior preparation or training in online learning, most of the teachers had to embrace new technologies for the first time to adjust their teaching methods and contents for maintaining the learning. The COVID pandemic forced the education system to deal with new challenges: technological, pedagogical, social, as well as privacy and ethical issues. But this, along with opportunities to embedded hybrid and or online learning as part of the academic curriculum. Interestingly, the conservative academic institution, as far as we know that, is surprising and successfully meets these goals. How did it happen? Exploring the unique ecosystem characterizing the higher education system provided insight on how the system enabled the coping with the challenges presented during the COVID-19 crisis. This ecosystem includes five main components: university community, refers to all teaching staff, management and administration staff, and of course, students. Policy refers to procedures, regulation, and decision made by the management, as well as the means of communication to deliver the information. Technological infrastructure, very important, include the university infrastructure, hardware and software.
which allow the lecturer to teach online. The technopedagogical support team, responsible to assist teachers and students in the process of implementing technologies in teaching and learning. And finally, important, resources, referring mainly to the resources of financial support in both technological infrastructure and manpower. Looking at the future, beyond COVID-19, think how teaching and learning in higher education system will look like. Are we going back, forward? How we can leverage this pandemic and turn it into an opportunity? And how we can be more resilient in the next crisis? Thank you. טל הציגה לנו את השאלות הגדולות של לאן אנחנו הולכים מכאן, מתחבר להרצאה של אופרה, ואיך אנחנו מבטיחים שבדרך לשם ובמקום שאליו אנחנו רוצים להגיע, אנחנו נמשיך ונראה את אותו חוסן שהפגנו בזמן המשבר הזה. וכדי להבין מה צריך עוד לעשות ואיך נעשה את זה נכון, אנחנו חושבים שצריך לעצור רגע ולהבין מה עשינו כבר ומה עשינו נכון או לא נכון. ולצורך כך בחרנו לקחת את אוניברסיטת תל אביב, את הידע שיש לנו על האוניברסיטה כ-case study, ולגזור מזה על התפקוד של ההשכלה הגבוהה. רצינו ובחרנו זאת טל שכבר פגשתם, גדי פרנק מנכ"ל האוניברסיטה ואנוכי, כשבחרנו פשוט למפות את האקוסיסטם הזה שטל תיארה ולראות איך כל חלק בו תפקד בזמן המשבר. כשאנחנו מדברים על תקופת הזמן על שיא ה-ERT, המעבר ללמידת חירום, אנחנו מדברים בעצם על קצת לפני שהכריזו על סגירת הקמפוסים ועד סוף אותו סמסטר, סמסטר בית תשפ"א. לצורך המיפוי ביצענו הצלבה של הרבה מקורות כדי לקבל את התמונה המלאה. אנחנו מדברים כאן על נתונים ביג דאטה, הנתונים של מערכות המחשוב האוניברסיטאי, סקר סטודנטים מאוד רחב, 7,500 סטודנטים, סקר מרצים מקיף, וניתוח איכותני של ניירות מדיניות בעיקר והודעות. ומה מצאנו? מבחינת המרצים, קהילת האוניברסיטה, מצאנו באותה תקופה, סקר מרצים שנערך בסוף אותו סמסטר, מדדי שביעות רצון מאוד גבוהים מעצם ההוראה שלהם. אתם רואים כאן, מרבית המרצים חשו שביעות רצון גבוהה מההוראה המקוונת, וכשנתנו להם לתת ציונים לתחושות שלהם בזמן השיעורים המקוונים, ראינו שהם העידו על קיומם של רגשות חיוביים בצורה ניכרת יותר מאשר העידו על קיומם של רגשות שליליים. באופן לא מפתיע, או אולי מפתיע, גם הסטודנטים העידו על שביעות רצון גבוהה, גם בכלל מהלמידה המקוונת, מהשיעורים הסינכרונים, מהנגשת החומרים, ותפקוד האוניברסיטה קיבל ציון מאוד דומה לתפקוד שהוא מקבל בסקרי שביעות רצון דומים בשגרה. כל זה הושג קודם כל הודות לקהילת האוניברסיטה עצמה, כמובן, בראש ובראשונה, אבל גם הודות לגורמים הבאים. מבחינת מדיניות, אוניברסיטת תל אביב, כמו אוניברסיטאות ומכללות אחרות בישראל ובעולם, הציבה את הטרנספורמציה הדיגיטלית בתור יעד אסטרטגי כבר למעלה מ-20 שנה, שני עשורים. וזה בא לידי ביטוי, למשל, בהקמה של וירצ'ואל טאור היחידה שממנה אני מגיעה. במשבר עצמו, מה שאפיין זה הזיהוי המוקדם של האתגר. אני יכולה לתת בתור איזה נקודת מבחן ככה, או אירוע שמעיד על זה, אני אחרי זה אענה על השאלות, שעוד לפני שדובר בכלל על סגירה מוחלטת של הקמפוסים, בשמיני לשלישי דובר רק על כיתות של מעל 100 תלמידים ולא יותר, עוד לפני שדובר על סגירה מוחלטת הייתה כאן ישיבה של הנהלת האוניברסיטה, שפשוט יצאה מנקודת הנחה שכבר הוכרז דבר כזה וכך פעלו. זה אפשר
לאוניברסיטה, למה המצגת נתקעה, אוקיי, זה אפשר לאוניברסיטה גם להגיע לתיאום מוקדם עם הרגולטור, ודרך זה להגיע להסכמי שכר, האוניברסיטאות הגיעו להסכמי שכר בסיוע הוות"ת עם הסגלים, הסגל הבכיר והסגל הזוטר, ולהקצות ולהסיט משאבים בהתאם. זה באמת משהו ייחודי של מערכת ההשכלה הגבוהה שאנחנו יכולים להצביע, המודל הרגולטורי הזה שמאפשר מצד אחד את הגב ואת התיאום, והיה תיאום עם הרגולטור הספציפי של המוסד, וגם להקצות ולהסיט משאבים. מבחינת משאבים, הפלאג נאמבר של המספר המדובר הוא 13 מיליון שקלים לאותה התארגנות ראשונית, ומבחינת הסטת משאבים, שוב, האוניברסיטה יש לה, בגלל הגודל של המוסדות, בגלל מגוון התפקידים, יש משאב שעוסק בתחום או בתחומים קרובים, ואפשר להסיט את אותו כוח אדם, למשל אנשי מחשוב שבשוטף לא עוסקים במערכות למידה, או אנשי טכנופדגוגיה שלדוגמה מפיקים מוקים בשגרה, ועכשיו הם תמכו בהמשך הלמידה המקוונת השגרתית. כל המדיניות הזאת היא באה לידי ביטוי בהנחיות מאוד ברורות וחד משמעיות לקהילת האוניברסיטה, שוב הוזכר כאן בחלק מההרצאות הקודמות, הנחיות שמצד אחד הציבו יעדים מאוד ברורים וחד משמעיים, הלמידה תימשך ותימשך בצורה מקוונת, ומצד שני מתוך התפיסה של חופש אקדמי, שוב מאפיין של האקדמיה, נתנו חופש בבחירת הכלים, הציעו מגוון של כלים, וגם האופן עצמו, כיתה הפוכה, אתם רוצים לעבוד אסינכרוני, כל עוד באמת הלמידה תתקיים. אנחנו יכולים לראות כאן דוגמה לאחת ההודעות שיצאה לסגל, מראה שוב את הדואליות הזאת. כל המהלכים האלה נעשו תוך תקשורת מתמדת ושיתוף הציבור, אני יכולה להעיד כאן על מגוון דרכים ש נעשה בהם שיתוף הציבור, מתפסים יהודיים וסקרים ואגודת הסטודנטים, ועד לניטור השיח ברשתות החברתיות, גם אם האוניברסיטה לא הייתה אליה פנייה ישירה, לא מטעמי יחץ, אלא נקודות הכאב האלה אחרי זה הועלו בפורומים המטפלים. אז כאן אנחנו רואים באמת במדיניות כמה נקודות שהיו ייחודיות להשכלה הגבוהה. עוד דבר קטן באמת על החופש האקדמי, אנחנו רואים אותו כנקודת חוזקה, כי זה אפשר למרצים באמת להתאים את דרכי ההוראה, מה שלא תמיד נותנים בכל מקום אחר, לקהל שלהם, לדיסציפלינה ולהם עצמם, ואפשר להם להרגיש בטוח יותר בהוראה שלהם. נעת, שתי דקות לסיום. אוקיי. מבחינת תשתיות, התשתיות היה תשתית ראשונית לכל האוניברסיטאות, שיש כמעט לכל באוניברסיטאות ובמכללות לכל קורס by default יש אתר אינטרנט. אתם רואים כאן את כלל הכלים שהיו מכלים ראשוניים שקיבלו אחרי זה תגבור. זה אומר שכבר בתקופה הראשונה יכלנו לתת איזה MVP, איזה מוצר מינימלי שיאפשר את הלמידה, ולאחר מכן נעשה תגבור. באופן דומה, המערכת הטכנופדגוגית, כאן קיבלה תמיכה, ואנחנו רואים את זה במספרים הגבוהים, גם כן אנחנו של הפניות כאן, היה את תמיד עשינו מוקים ותגברנו נתנו תגבור וחשיבה על הקורסים, אבל כאן נפתח קו חם ומדריכים יהודיים נכתבו וסדנאות עוברו יום ולילה כאן, אם ככה היו עשרות בשנה אז המספרים הפכו להיות שבועיים, כשהתפיסה המשיכה להיות תנו להם חכות ולא דגים בשביל לאפשר את הסקיילינג הזה. כשאנחנו מלמדים את המרצים, אף אחד לא עסק באתרים עצמם ולא ניהלנו את האתרים, אלא לימדנו את הצוות לנהל את האתרים שלו. אף אחד לא חיבה והדליק מיקרופון, אלא לימדנו את הצוות להשתמש בכלים הסינכרונים.
וזה אפשר לנו באמת למנף כל השקעה בצוות הטכנופדגוגי, הדלתא להשקעה כאן הייתה הרבה יותר גבוהה. אנחנו רואים את התוצאות בהטמעה של הכלים הסינכרונים בקורסים, הטמעה של הכלים הסינכרונים בקורסים, אתם רואים כאן את עומק החדירה, זה שהיה לנו גם מערך אסינכרוני שתמך, כי לא כל הסטודנטים יכלו לצרוך את הלימודים שלהם בזמן אמת, והנתונים של מערכות ניהול הלמידה, שרק בתקופה הזאת כבר היה עלייה של עשרות אחוזים בשימוש ביחס לשנה רגילה. אם אנחנו חוזרים באמת למדדים, אוקיי, זה ככה אני רואה כאן גרסה ישנה יותר, אני, המדדים שלנו של, של חוסן של האוניברסיטה, אז ברמה של הפרט אנחנו רואים מסוגלות, מסוגלות, תחושת מסוגלות, חוללות עצמית מאוד גבוהה, מחויבות לתהליך, ברמת הקהילה ראינו לכידות וראינו שיתופיות, ושוב הרבה ככה התגייסות לתהליך הזה, וברמת הארגון יעילות בהקצאת המשאבים, דאגה לכל הצרכים האינסטרומנטליים, האדמיניסטרטיביים, הכלכליים, כל זה אפשר באמת את אותו חוסן שעליו דיברנו, ומתוך החשיבה שלנו ההסתכלות הזאת ממודל הפרח ועד לחוסן תאפשר לנו, אם נמשיך ונבחן את הדרך אליה אנחנו הולכים, מתוך אותו פרח נוכל לדעת למה לתת דגש ואיך להגיע עם חוסן גבוה או דומה גם למשבר הלא ידוע הבא, אם חלילה יגיע, או לכל שינוי גם אם חיובי. זהו, תודה רבה. יפה, תודה רבה, תודה ענת, תודה טל, מעניין מאוד. ואנחנו עוברים להרצאה האחרונה, ההרצאה האחרונה של לירון אוחיון ממכללת קיי, שהיא בעצם שותפה של ליאור סולומוביץ', אמל אבו אוסד ואחמד אלעטאונה. מדובר בנושא של היום שאחרי הקורונה, אתגרים ותובנות מלמידה מתוקשבת של סטודנטים בדואים במהלך הגל הראשון של הקורונה. אז לירון, בבקשה. Hey, תודה. אנחנו נמצאים במכללת קיי, מכללה לחינוך שנמצאת בנגב, בעיר באר שבע. המכללה שלנו היא די ייחודית, בעיקר בהרכב הלומדים שלה. היא מכילה בערך חלוקה שווה של 50-50 של סטודנטים יהודים וסטודנטים ערבים, כאשר מרבית מהסטודנטים הערבים שלנו מגיעים מאוכלוסייה הבדואית בנגב. ליאור, תוכל להתחיל? כן, שלום לכולם. בעיקרון, כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו מדברים כאן על הגל הראשון של מגפת הקורונה, וזאת אומרת שהמחקר שלנו נעשה בעצם בעיצומו של סמסטר ב', ושם בעצם אספנו את הנתונים. ועוד רגע, יש לנו, אתם יכולים לראות, אנחנו מדבר קצת על כיצד מוגדר הפער הדיגיטלי, קצת רקע על האוכלוסייה הבדואית, ממצאי המחקר ותובנות שאספנו בעקבות המחקר. אז כמו שאתם בוודאי יודעים, פער דיגיטלי אין לו הגדרה אחת, יש לו כמה הגדרות. זמינות ואיכות הנגישות לאמצעים דיגיטליים, מודעות לאפשרויות, הזדמנויות וסכנות הגלומות באינטרנט, מיומנויות וכישורים המאפשרים. ואני מזכיר לכם, מדובר כמו שציינה מקודם לירון, באוכלוסייה הבדואית, והדברים האלה מאוד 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 רלוונטיים. כל אחת מההגדרות האלה מאוד רלוונטיות לאוכלוסייה שאנחנו מתייחסים אליה. טוב, אז בעיקרון, מתודולוגיה, אנחנו מדברים כאן על איזשהו חקר מקרה, המטרה, זאת אומרת, התייחסות היא כזאת שאומרת שבעצם האוכלוסייה הבדואית זה איזושהי דוגמה מייצגת לאוכלוסיות של אוכלוסיות ילידות בעולם, ואנחנו חושבים שבעצם התובנות שאנחנו הצלחנו להצמיח מהמחקר הזה, ייתכן מאוד שהן גם רלוונטיות לאוכלוסיות אחרות, בטח בתקופה שכמובן אנחנו מתייחסים אליה. יש לנו 26 סטודנטים בדואים שעשינו איתם רעיונות, הדבר גילאים זה 20-30, שימו לב, חלקם מגיעים מיישובים מכפרים בלתי מוכרים. כפרים בלתי מוכרים לטובת מי שפחות מכיר את המונח הזה, זה באמת, המשמעות היא בעצם אין תשתיות, תשתיות חשמל, מים ואינטרנט. אז אני אעביר עכשיו את שקף הבא לעמל, שתספר לנו קצת על החברה הבדואית.
שלום לכולם. החברה הבדואית היא חברה שבה האינדיבידואל הוא בשירות הקולקטיב לטובה כל החברי המשפחה הם במעשה בשירות כל הפרט בתוך המשפחה למעשה ובשירות המשפחה עצמה. זאת חברה בדואית בדרום היא מוכרת כחברה מרובת ילדים, חברה בה לגברים יש חופש יותר מנשים, והחברה הבדואית היא חברה מסורתית שהיא גם שמרנית, והיא לא פתוחה במהרה לכל השינויים שמתחוללים במהר כמו למידה מרחוק. הנורמות והערכים שנמצאים בבסיס ההתנהגות של החברה הבדואית יכולים להתנגש עם הנורמות שנמצאים בחברה, הנורמות ולקדמה בחברה. והנושאים בגיל, בחברה הבדואית הם נעשים בגיל מאוד צעיר. הנגישות של הסטודנטיות הבדואית למחשבים לאינטרנט היא מאוד מאוד מצומצמת, כפי מה שאמר לרון מקודם. חלק מהסטודנטים שאנחנו מקבלים במכללה נמצאים ביישובים בלתי מוכרים, חסרי כל תשתיות וגם חסרי תשתית, כמובן חשמל ואינטרנט. מרבית המרחב גם בבית הוא לא מספיק בשביל למידה פרטית, וגם לפעמים גם הוא לא מקום שקט ללמידה טובה, כמו שצריך. ברעיונות, היה לנו רעיונות חצי מובנים, שנועדו להקיף את כל מכלול הנושאים, הנוגעים לאופן שבו סטודנטים הבדואים חוו את הלמידה המתוקשבת בתקופת הקורונה, ויש לנו שני צירים עיקריים. אחד זה העמקת הפערים, אי שוויון בקרב הסטודנטים הבדואים בהיבט הלימודי וגם המגדרי, וצמצום הפערים בהיבטים הנוגעים, לשיפור מיומנויות דיגיטליות. אז אני כאן נותנת דוגמה, אני רואה שאחמד לאוני, העמקת פערים, יש לנו חסמים בפני הצלחה של למידה מרחוק, הנובעת ממבנה התא המשפחתי, ודודים ש... כן, כי המיקרופון היה סגור, כן, אני עכשיו. סליחה, אז... כן. אז אמאל, תודה רבה. אני מדבר על החסמים, שחלק מהחסמים נובעים מהמבנה התא המשפחתי, המרחב הלימודי אינו מתאים ללמידה, כי יש הרבה שותפים, שכנים, ילדים, הכל, יש הפרעות. ולפעמים אנחנו בהרצאות שומעים את האבא מדבר עם האמא בזמן הזום, או אפילו לפעמים שומעים קולות של בעלי חיים, וזה דבר שמציק לסטודנטיות. עוד חסם שנובע מהסביבה הפיזית, יש מגבלות בציוד הטכנולוגי, שזה הבסיס ללמידה מקוונת. בנוסף אנחנו רואים חסם המצב הסוציו-אקונומי. פשוט הרבה ילדים, אין מחשבים לכולם, ואם יש אלה ישנים, זה גם חסם, וגם חסמים מגדריים. לאוכלוסייה הזכרית יש יותר חופש ועצמאות לתנועה, ליציאה מהבית ולחפש אינטרנט, כמו שאנחנו רואים פה כתוב בתחנת דלק או במקום אחר, ולא רק בבית. אני אתייחס גם ליתרונות של הלמידה מרחוק. הדבר הכי טוב שיצא לסטודנטים מהלמידה המקוונת בתקופת הקורונה זה שכלול מיומנויות התקשוב. אצל הסטודנטיות עכשיו אין פחד מלמידה מתוקשבת, מיומנויות השפה, במיוחד השפה העברית, יש לומד עצמאי, וזה דבר מאוד חיובי שהפך להיות קשר עמוק עם הסטודנטיות היהודיות, יש כאשר מתחלקים לחדרים, אז היה שיח, וזה מאוד חשוב. בנוסף, הסטודנטיות הכירו יצירת ערוצי תקשורת ולמידת עמיתים, דרך הוואטסאפ, דרך הצ'אט. אנחנו רואים שהקורונה הייתה מטבע עם שני צדדים, צד חיובי וצד שלילי, אבל אפשר לראות את שניהם ביחד, כי אי אפשר לקחת את האוכלוסייה הבדואית כמגשה אחת, אלא זאת חברה שהאינדיבידואל בשירות הקולקטיב. ולירון, אפשר להמשיך. תודה, אחמד. אז בעצם במכלול הנתונים, אנחנו רואים שעיקר הפער הדיגיטלי נובע מהבדלים מגדריים ותרבותיים. קודם כל, הסטודנטים הבדואיות בבתים שלהם
נאלצו לחלק את הזמן שלהם בין כל המחויבויות האקדמיות שלהם לבין עזרה ופעולות בבית בקרב המשפחה. כמו כן, בעת הלמידה בבית, הגבולות בין הלימודים לחיים האישיים שלהם התשתשו מאוד. הן לא היו מורגלות בעצם ללמוד מהבית, הן היו רגילות לחלוקה ברורה יותר בין למידה במכללה, וכאשר הן מגיעות הביתה, יש את הפעולות והעשייה הביתית. הדברים האלה בעיקר נובעים ממודעות נמוכה כלפי נושא הלמידה מרחוק. זאת אומרת, בקרב הלומדות הללו, רק לחלק מהמשפחות שלהם וההורים שלהם, שנמצאים בעיקר בשכבות סוציו-אקונומיות מבוססות יותר, אז רק בקרב האוכלוסייה הזאת הייתה מודעות גבוהה יותר, או מודעות בכלל, לחשיבות ההשכלה לאוכלוסייה הזו של הלומדות הבנות, כאיזשהו גורם שמנבא או מסייע לעצמאות הכלכלית ולמעמד החברתי שלהם בעתיד. בהקשר של מסוגלות והכוונה עצמית, אנחנו רואים שהאוטונומיה של הפרט היא גורם שהוא בעצם גורם מכריע בהצלחה של הלומדות לקיים למידה משמעותית ומוצלחת. אנחנו ראינו שכצפוי הלמידה המתוקשבת הגדילה את הפער שכבר גם ככה היה קיים בין בנים לבנות. כדי להצליח בלמידה שלהן, הסטודנטיות הבדואיות, לפחות אלה שחשו מחויבות ללמידה, הן היו צריכות בעצם לעשות שימוש באוטונומיה שהיא מוגברת. הן מצאו פתרונות יצירתיים, ספונטניים, ארוכי טווח, זאת בהשוואה ללומדים הבנים, ואפילו ללומדים, בהשוואה ללומדים היהודים, מכיוון שלא רק שהן היו צריכות להתגבר על קשיים טכניים וקשיי תשתית, הן היו צריכות גם להתגבר על קשיים נוספים, שנבעו בעצם מהמבנה החברתי והתרבותי והמסורתי שלהן. בנוסף, אנחנו ראינו שבתקופת הקורונה הסטודנטים גילו מסוגלות להתגבר על הקשיים שעמדו בפניהם, באמצעות חלוקת זמן בין למידה ובין תמיכה במשפחה. זאת אומרת, התהליך של הלמידה שלהם הפך להיות עצמאי וחקרני. הפחד שלהם מאי הצלחה והעמידה בחובות האקדמיים שלהם התפוגג, והם למדו לחקור יחד ולסייר ברשת האינטרנט. למשל, אנחנו רואים פה ציטוט מעניין, ומאפיין גם ממה שעלה ברעיונות, היה לי מאוד קשה, אבל למדתי לעשות קודם מהר משימות של הבית, ואחר כך היה לי זמן לשיעורים. זאת אומרת, הם הצליחו להתגבר בזמן מאוד קצר על כל האתגרים שנובעים גם מבעיות טכניות ורשתיות וכן הלאה, אבל גם בעיות שנבעו מערכי החברה והמסורת שבה הם נמצאים, או נמצאות בעיקר. הם יצרו ביחד ערוצי שיח בלתי פורמליים, והסביבה המתוקשבת אפשרה להם גם להכיר אחד את השני. זה בהקשר של היתרונות שאחמד דיבר עליהם קודם. בנוסף, הם יצאו מהבית לחפש נקודת גלישה, עזרו אחד לשני באמצעות שימוש בערוצים אחוריים לקבלת תמיכה, כגון צ'אט, וואטסאפ. דבר מעניין גם שעלה הוא שהקשיים שהציבו הנורמות והמסורת חייבו את הסטודנטיות, לפחות במהלך הגל הראשון, לסגור את המצלמות והמיקרופונים. זו תופעה שאנחנו נתקלנו בה הרבה, בשיעורים בעיקר שיש בהם חובת נוכחות, והיינו רואים מין בלוקים כאלה של נקודות מושחרות, אבל למרות זה, הם לא ויתרו על הלמידה מרחוק. זאת אומרת, זה לא ישתקף אחר כך במטלות שונות, בהשתתפות ופעילה וכו'. באופן כללי, ניתן לזהות שהסטודנטים והסטודנטיות הבדואים והבדואיות לקחו אחריות על תהליך הלמידה שלהם. הם פעלו ולקחו החלטות, קיבלו החלטות באופן אוטונומי, כדי לנווט את הלמידה שלהם ולהגביר את ההצלחה שלהם. עוד דבר מעניין שראינו, שבניגוד למה שבעצם התיאוריה של הכוונה עצמית מנבט, בנוגע לקשר בין אוטונומיה לתחושת שיירות, אנחנו ראינו דבר הפוך. בעצם חלה התגברות אוטונומיה, למרות הירידה בתחושת השייכות של הסטודנטים והסטודנטיות. זאת אומרת, אם לפני תקופת הקורונה הסטודנטים או והסטודנטיות חשו שייכות גם לבית שלהם וגם למקום הלימוד שלהם במכללה, אז לאחר פרוץ המגיפה בעצם התחושה הזו נפגעה, מכיוון שקודם כל מוסד הלימודים לא היה זמין עבורם, בגל הראשון הוא בכלל לא היה זמין, לא יכלו להגיע בכלל, ובבית, הבית הפך למקום שהוא לא מיטבי בכלל ללמידה. זאת אומרת, תחושת השייכות נפגעה בכמה ממדים. אבל בכל זאת, אנחנו ראינו שתחושת, שבעצם היכולת, האוטונומיה שלהם התגברה, והם ניווטו את הדרך שלהם הלימודית בהצלחה, בכל תהליך הלמידה המתוקשבת שנחת עליהם out of the blue.
לסיכום, אנחנו חושבים שהמחקר שלנו בעצם מספק הסבר תיאורטי להבנת האופן שבו מתמודדות חברות ילידות עם היבטים חדשניים של למידה באמצעות טכנולוגיה. אנחנו גם מצביעים על כל מיני נקודות שבעצם מתאגדות יחד לכדי צורך לצמצם את הפער הדיגיטלי בין האוכלוסייה הבדואית לבין קבוצות נוספות הלוקחות חלק במערכת החינוך הישראלית. בראש ובראשונה, לדעתנו, יש צורך להשקיע בתקופת השגרה, בעלת המודעות בקרב האוכלוסייה הבדואית לגבי נושא הלמידה מרחוק, בשיפור התשתיות והכנתם של סטודנטים ללמידה מרחוק, וכמובן שאנחנו חושבים שהמהלכים האלה יכולים להיות בעלי ערך רב בעיתות חירום של קורונה ומצבים אחרים, כמו שנוכחנו לדעת היטב השנה. תודה רבה. יפה, תודה רבה, תודה ללירון, לאמה, לליאור ולאחמד. באמת מאוד מעניין לראות איך טכנולוגיות יכולות, לראות את שני הצדדים בכל הקשור לפער דיגיטלי. אני לא יודע אם יש לי זמן לשאלה, כי סימנו לי שצריך לסיים את המושב, אז אני אתן בכל זאת שאלה אחת מהקהל, או הערה, הערה באלף. אוקיי. כן, בבקשה. מחוויית ההוראה שלי עם אוכלוסיות באמת שלא דוברות עברית כשפת אם, ראיתי שהטכנולוגיה דווקא לפעמים עזרה, שחררה, להסתתר מאחורי המסך, והקלה דווקא להשתתף בשיעור. זה משהו שאתם ראיתם אותו? זאת אומרת, יותר נכונות דווקא בצד החיוב? או שזה הקשר? אמל, את רוצה לקחת את זה? אני חושבת שכן, אנחנו ראינו את הדבר הזה לפעמים עזר, בהתחלה שבנות, במיוחד שאנחנו מקבלים אותן בגיל מאוד צעיר, שעוד לא התערבו עם תרבויות שונות, אז קשה להם, במיוחד שיש עוד סטודנטים באותו שיעור שהם נמצאים, שדוברי עברית והם חזקים בשפה, אז לפעמים שאין לה את השפה החזקה, אז היא מתביישת לענות, ואז הזום, כן, באמת, עזר לה שהיא יכולה לדבר מאחורי מסך שחור, אבל בתקופה כמעט מסוף שנה שעברה, והשנה כל הזמן ניסינו לבקש שכל המצלמות יהיו פתוחות, ולמדו, למדו, גם למדו שפה וגם למדו טכנולוגיה, וכיצד עכשיו גם פתחו מצלמות והתחילו לקבל את הלמידה רחוק יותר ממה שהיה, אבל פשוט זה לא, כאילו אני עונה עכשיו לשאלה, לא משהו שאנחנו חקרנו, אבל זה מרגישים את זה כמרצים במכללה. אוקיי, יפה, תודה רבה, ותודה לדוברות ולדוברים, היו פה ארבע הרצאות מרתקות, תודה לקהל.